אז מה קורה חברים? כאן OG בסרטון חדש, והיום בסרטון אנחנו הולכים לראות את יובל המבולבל בברול סטארס. סתם. היום אנחנו הולכים לשחק במוד שנקרא יובל המבולבל, ובעיקרון אתם חשבתם מה שקרה שיובל המבולבל בברול סטארס, אז לא. היום אנחנו פשוט הולכים לשחק פשוט בברול סטארס ולדבר אפילו על כמה נושאים שאני רוצה לדבר, שהולכים לקרות בזמן הקרוב. אשמח מאוד לפני שתירשמו לערוץ ותשימו לייק לסרטון, הוא באמת יעזור לי לעשות את התכנים האלה ותכנים חדשים, באמת עוזר בטירוף, ובואו פשוט נעבור למוד של יובל המבולבל. אז הנה, כמו שאתם רואים, הנה המוד שרשמו אשכרה יובל המבולבל. אנחנו עכשיו הולכים לשחק בו, ועכשיו אני גם אגיד לכם על מה הולך כאילו לקרות, וגם מה קרה גם בברול סטארס. אז בואו ניכנס למשחק. וכן, אשכרה, ברולטוק החדש יצא, כמו שאתם אשכרה יודעים. שם אשכרה יוצאות שתי דמויות חדשות, מודים חדשים, כאילו לא מודים חדשים, שיתוף פעולה חדש, ואיך קוראים לזה? ורנק שבנוסף כאילו מתנוסף, איך אומרים את זה? בנוסף כאילו יוסף, איך אומרים? בקיצור פשוט יצטרף למשחק, כאילו יוסיפו למשחק גם כאילו פרופס כזה של הרנק. עכשיו אני בגלל זה לא התרכזתי כי וואו האם אל פרימו עושה? לא. וכן, אשכרה ברולטוק, ואני רוצה לדעת מה אתם חושבים על זה. בינתיים בוא נראה לי נפסיד, כן, אנחנו מפסידים במוד של יובל המבולבל. נראה לי שאחי אנחנו אוכלים קצת קוקה מלמעלה ואני מרגיש כמו הלאה. ואשכרה אבל, כן, קלינו סל. הבאסה זה גרועני. אוי לא, אתגר פורץ אותנו. אוי לא. טוב, אני איכשהו שורד. לא, זה לא סל, יש. אחד מת אבל, פגוע קצת, בסדר. וכן, אשכרה, באמת תגידו מה אתם חושבים על זה, ובינתיים בואו נעשה אשכרה לנצח במוד של יובל המבולבל, ואני לא יודע למה פשוט אשכרה יש שמות כאלה, וזה אשכרה הרג אותו, אבל אני מקווה שהיא לא כן תקלה את הסל הזה. היא 16 HP. אוי לא. אשכרה היא 1. אוי ואוי לי. לא. אנחנו נראה לי הולכים להפסיד את זה ובגדול פה. וגם זה עוד 20 שניות. הפסדנו פה. אולי נעשה... לא, האתגר הזה מחק אותי בשנייה. הפסדנו, אבל בואו נעשה עוד משחק ואני אסביר לכם על עוד משהו שהולך לקרות. ואם לא ידעתם, גם אמרתי סייקניק 25,000 פעמים. וואלה, זה היה מטורף, ומי שלא ראה את הלייב, באמת היה לייב פסיכי, ובאמת, וואלה, באמת, לגבי האירוע באמת של פורטנייט, ברול סטארס, מיינקראפט, באמת, אם אתם חושבים שאני יכול להגיע לשם, באמת, תגידו לי, למרות שאין לי נראה לי סיכוי כמעט, אבל באמת, וואלה, אני ניסיתי לעשות כמה שיותר דברים, ווואלה, באמת, שיהיה לכם, כל מי שעושה את האירוע, באמת כל היוטיוברים בהצלחה, ואולי בעזרת השם, אני אהיה לפחות אולי שם צופה בזה. אז אנחנו עכשיו התחלנו עוד משחק, ואני רוצה להסביר לכם על הטורניר המטורף שהולך לקרות בפסח הקרוב, על הרבה פרסים שווים ומיוחדים, ועכשיו אתם שואלים איך הם מצטרפים לטורניר הזה ואיך אשכרה זה קורה. אז כן, אשכרה אני, סיקסון וסמוי, האורח החדש סלש המנחה שהצטרף אלינו, הולכים לעשות את הטורניר הכי מטורף שהיה בפסח, ובאמת דברים כאלה לא היו הרבה זמן. ועכשיו באמת אתם שואלים מה צריך לעשות בשביל להשתתף בטורניר. אז מה שאתם צריכים לעשות זה להירשם לשלושת הערוצים, אני אפילו אשים קישור לערוצים שלהם, וגם מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט לתת לייק גם לשורט שאני אשים פה בתיאור, שאיך משתתפים ונכנסים לטורניר.
לרשום בתגובות שעשיתם הכל, ולהיכנס לשרת דיסקורד שאני אשים עליו קישור בתיאור, או שאם אני לא אצליח לשים קישור בתיאור אני אראה את השם שלי כאן הרגע על המסך, ושם פשוט תשלחו את הבקשת חברות, כאילו תשלחו בדיסקורד בקשת חברות, ובפרטי אני אשלח לכם את כל הפרטים על הטורניר, ושמה מה שאתם צריכים לעשות זה להיכנס לשרת הדיסקורד, איך קוראים לזה? בואו נתחיל גם עוד משחק, ומה שאתם צריכים לעשות זה להיכנס לשרת הדיסקורד, או יש לנו פה כוכב, אוקיי, לא עשה כלום, נאמר את זה בפעם השלישית. מה שאתם צריכים לעשות זה להיכנס לשרת הדיסקורד, לחדר ההוכחות, יש בשרת של הטורניר חדר ההוכחות, ובחדר ההוכחות אתם צריכים לשלוח 3 תמונות שאתם רשומים לשלושת הערוצים שלי, של סיקסטון ושל סמוי, וככה תוכלו להשתתף בטורניר המטורף הזה. אז באמת שווה לכם, באמת זה מטורף, רצח, וטורנירים כאלה לא היו, וזה על המון פרסים, וגם אני מעדכן כל פעם על מה קורה, על איזה פרסים, אולי זה משתנה, כי באמת אם אתם אוהבים את זה, ואם אתם תרצו שזה באמת יקרה, ואתם רוצים אפילו שזה ישתדרג ובאמת יתרחב, ויהיה הרבה יותר טוב ממה שעכשיו אנחנו עושים, אז תירשמו, באמת קחו מזה חלק, ואשכרה זה יכול להיות אתם, אז באמת שווה לכם. ובינתיים בואו ננסה לנצח במוד של יובל המבולבול, כן, מבולבול עלק. וקיבלנו פה 3. בינתיים בואו ננסה לקלוע פה את הסל. ו-let's go 4-3. בינתיים באמת אשכרה הולכים להוציא גם כזה, באמת, כאילו רנק חדש, שנראה לי גם יהיו את המודים האלה, ועוד דברים. ובאמת עכשיו אני אשאל אתכם על מה אתם חושבים. באמת, בינתיים, לא, הוא העביר אותי לפה, אבל פגעתי בו קצת. שים את זה שמה. הוא לא מת, זה בסה. וכן, מה אתם חושבים על הברולטוק שיצא, ובאמת, מה אתם חושבים, באמת אם אתם תצטרפו לטורניר בפסח שהרגע אמרתי עליו, באמת אשמח לדעת מי יבוא, באמת זה שווה לכם. ובינתיים ננסה לנצח פה במצב, מה זה לא טוב, הרגנו פה את זה, לא, ניצחו אותנו, ובואו נסיים את הסרטון. אז זה היה הסרטון להיום, מקווה מאוד שנהנתם, אני מאוד אשמח אם תירשמו לערוץ ותשימו לייק לסרטון, שיקרו עוד תכנים כאלה ותכנים חדשים, באמת יעזור לי בטירוף. כן, מה שאמרתי גם במשחקים לגבי הטורניר המטורף, באמת כדאי לכם להיכנס ושווה לכם מאוד, באמת לקחת מזה חלק, אשכרה, ב10 לאפריל זה קורה, גם שכחתי להגיד לכם את התאריך, וגם יש את הקאבר בלייב, כאילו בלייבים שאני עושה, ובאמת תקחו מזה חלק, שווה לכם. אוהב אתכם המון ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי חברים.